לתוכנית המיוחדת לקראת חג הפסח של האגודה לטיפוח חברה ותרבות עם משה אוסי. אני מי שלא מכיר אותי, אריאל בן שלום מהאגודה, וזו התוכנית לא ראשונה שלנו עם משה, ואנחנו מאוד מאוד גאים ושמחים על שיתוף הפעולה רב השנים שעשיתי עם סבי עובדיה בן שלום, אבי בדרך עם אורקים יגאל, שיתוף פעולה של עשרות שנים. והתוכנית האחרונה הייתה בחג הפורים, חלקכם היו איתנו, אני מזהה פה חלק מהאנשים, הייתה תוכנית יוצאת מהכלל, מי שפספס, התוכנית נמצאת ביוטיוב, אפשר לצפות בה עם משה. אחרי זה גם ערכנו את משה באגודה ברמת כוסית של פעילים, היה ממש נהדר. נתן טעימה מהמצגת שנראה היום, והיום אנחנו שמחים לראות את המצגת המעשירה על חג הפסח. מיד ניתן לו את רשות הדיבור. לפני כן אני רק אגיד שהשבוע ביום חמישי יש אירוע יוצא דופן בירושלים, מקהלה של האגודה ששרה שירה מקורית מהדיון התימני. כולם מוזמנים בבית הקונפדרציה ביום חמישי, כדאי מאוד. כל הפרטים באתר של האגודה לטיפוח חברה ותרבות. ולפני שנתחיל, מספר מילות ברכה מנשיא האגודה, אבי דוקטור גיא בן שלום, בבקשה. ערב טוב לכולם, תודה רבה לאריאל. אתמול הייתי בחנוכת בית כנסת ברחובות, קוראים אליי כמה אנשים, כולל אברכת ואומרת, תשמע, מה שאתם עושים לקראת החגים, תמשיכו, פשוט אנחנו עוקבים, מה ששידרתם בשבועות ובשנה פתוחה בפסח, אז זה נותן לנו חשק וכוח. אני מברך את כולם שהצטרפו אלינו, ואני מברך את משה אוסי, שאין לי ספק שייתן לנו דברי טעם לקראת פסח, אביב, ניסן, והאגודה לטיפוח חברה ותרבות תמשיך להשתמש באמצעים הדיגיטליים הללו כדי להגיע לכל בית ישראל באשר הם. נאחל לכולם גם להמשיך ולעקוב אחר פעילות האגודה, מתפרסמת גם בוואטסאפ, גם בפייסבוק וגם במיילים, ולהציע לנו גם רעיונות אם נראה לכם שאנחנו יכולים להעניק יותר בשם. תהיה ערב מענה וערב טוב לכולם, בהצלחה. שלום לכם, חג שמח. אני מודה לאגודה על שיתוף הפעולה. אני מכיר את עובדיה ז"ל למעלה מ-40 שנה, ואני מקדיש את השיחה לרפואתה ולהחלמתה של הגברת נעמי, האישה נעימת הסבר, האישה אשת חיל מאמצע, ולאחי זקי אפרים בן גורג'יה למשפחת אוסי. אני אתן מבוא קצר שתרבות ישראל מושתתת על 3 יסודות: תורת ישראל, עם ישראל וארץ ישראל, וכל צלע במשולש הזה היא חשובה בפני עצמה, ויחד זה יוצר משולש איתן שמשפיע על אורחות החיים שלנו, כן, ארץ ישראל לעם ישראל על פי תורת ישראל. הנה יראו חוט המשולש, כן, והמגן דוד, כן, שמסמלים אותנו. והנה ראו את 3 הרגלים, פסח, שבועות וסוכות, וראו זה פלא, לכל, שומעים אותי? שומעים אותי? כן, שומעים אותך. לכל רגל 3 שמות, כן, לפסח, כן, חג החירות, חג האביב, חג המצות, כן, שבועות, עצרת, קציר חיטים, ביקורים, תורה, סוכות, כן, אסיף ושמחת תורה. אתם רואים שהכל הולך על פי 3. אני רוצה לפתוח בבקשה בשאלה לא קלה, שהמפרשים מנסים לענות עליה, יש לה הרבה תשובות. מדוע אין מברכים וציוונו על קריאת ההגדה? אני ברשותכם, אני אומר מה שלמדתי מפי גדולים, וזה שאנחנו בעצם הלילה הזה, אנחנו מעין גיורים, אנחנו הולכים ומתגיירים. אנחנו בתהליך של גיור, תהליך של גיור שמתחיל בהלך מעניה, כן? הוא מסתיים, כן, איפה ההגדה?
אם כן, הוא מסתיים כן, נודה לך, שיר חדש על גאולתנו ועל פדות נפשנו, ברוך אתה גאל ישראל. זאת אומרת, כל המגיד, מה שנקרא, כן, זה בעצם גיור אחד גדול, זה תהליך שאנחנו הולכים איתו, כן, עד שאנחנו מגיעים לסוף של גאל ישראל, כן, וגאל וגואל, הכוונה היא לא רק אז, אלא גם בימינו. ולכן הגיורת, הגיורים, מתי מברכים? מי יגיד לי? בסוף אחרי הטבילה, והגבר אחרי ברית המילה. ככה גם אנחנו גם מברכים רק בסוף המגיד, כן, מכיוון שאנחנו אז הופכים להיות ליהודים שלמים, ואידך זיל גמור, ויש עוד. אני רוצה לקרוא לכם מה שכתב בן גוריון, מה שאמר בן גוריון לפני ועדת חקירה ב-47. לפני כ-300 שנה הפליגה לעולם מחדש אונייה ושמה מייפלאואר, כן, הרבה פרחים. היה זה מאורע גדול בתולדות אנגליה ואמריקה, אבל תאב אני לדעת אם יש אנגלי אחד היודע בדיוק מתי הפליגה האונייה זו, וכמה אמריקאים יודעים זאת. היודעים הם כמה אנשים היו באותה אונייה, ומה היה טיבו של הלחם שאכלו בצאתם. והנה לפני למעלה מ-3,000 שנה, 3,300 שנה, לפני הפלגת המייפלאואר, יצאו היהודים ממצרים וכל יהודי בעולם, ואף באמריקה ורוסיה הסובייטית, יודע בדיוק באיזה יום יצאו, ב-15 בניסן, וכולם יודעים בדיוק איזה לחם אכלו היהודים, מצות, ועד היום הזה אוכלים יהודים בכל העולם כולו, מצה זו ב-15 בניסן. באמריקה, ברוסיה ובארצות אחרות, ומספרים ביציאת מצרים ובצרות שבאו ליהודים מיום שיצאו לגולה. והם מסיימים בשני מאמרים, השתה, עבדי השתה זה השנה, הנון נפלה השנתה, לכן יש דגש בתף, לשנה הבאה בני חורין, השתה האחת, לשנה הבאה בירושלים. המילה בני חורין זה מהמילה חיוור, חיוור פירושו לבן, כן, חמר חיוור יין לבן, ובני חורין לובשים בגדים לבנים ולא לובשים ג'ינסים. תסתכלו בבקשה על האדום, כן, ותסתכלו, כן, בהפוך. אולי תוכלו לקרוא. מישהו יכול לקרוא בהפוך את שתי המילים האלה? הסיפור הוא כדלהלן. היה יהודי באפריקה שהתחתן עם גויה שמה, כן, והיא לא ידעה את זה עד לכמעט יום מותו. כן, לפני מותו הוא רצה לחזור בתשובה ולהגיד שהוא יהודי, ורצה שיהיה איזשהו סימן יהודי על המצבה שלו. והוא לא ידע איך לעשות את זה. פתאום מסתובב ימינה שמאלה, ראה חבילת מצות שנשארה מפסח שעבר, ואמר לה תני לי אותה, לקח אותה וחתך שתי מילים. מי יקרא? כף שין רש, כף שין רש. כמובן החבר'ה לא ידעו עברית, לכן כתבו את זה הפוך. כשר תענו לי בבקשה. כשר לפסח. אז אם כן היהודי הזה נפטר עם כשר לפסח, כן כשר למהדרין. החודש הזה לכם ראש חודשים וכולי, ויש לנו חודש האביב, כן? כי בחודש האביב יצאת ממצרים. מה זה בעצם האביב? האביב זאת תבואה ירוקה לפני גמר הבשלתה. ובמכת ברד כתוב והפשתה והשעורה נוקתה, כן? מדוע? מכיוון שהם היו כבר עומדים, כן? והיו כבר, איך אומרים, כמעט בשלים, כי השעורה אביב, השעורה היא במצב של אביב, כלומר באיבה הנחל, כן? פירושו צמח שלא הבשיל דיו, אבל הוא עומד, עודנו באיבו, כן? ולכן הם ניזוקו, אבל החיטה לא ניזוקה כי הייתה אפלה, הייתה למטה. אז מכאן איבה הנחל, עודנו באיבו, נכתב באיבו כשהוא צעיר, וממנו האבוב, כלי הנשיפה עשוי מעץ, מעין חליל, ובירת אתיופיה, אדיס אבבה, שיבוש של אדיס זה חדיש, אבבה זה אביב, כן, זה הפרח החדש,
זה שמה של אדיס אבבה. אם כן, היום אתם יוצאים בחודש האביב, לכן תקפידו תמיד לחגוג את חג המצות, את חג הפסח, כן, בתקופה זו, ועם ישראל שיוצא לחירות דומה לזרעים שהיו אסורים וקפואים מתחת לאדמה כל ימות החורף, ועתה הנבטים מביטים. רואים את הקשר? אין לי זמן להאריך, אל האור צומחים ומבשילים, כך גם בני ישראל שהיו קבורים תחת סבלות מצרים יוצאים אל הדרור, אל האורה. וגם מנחת העומר נקראת אביב, ואם תקריב מנחת ביקורים להשם, אביב קלוי באש, גרס, גרוס, לגרוס, כן, ג'רישה, אצל אנשי המזרח, כרמל, כן, כרמל, כרם, כן, קר מלא, תקריב את מנחת ביקוריך. אמנם חז"ל דרשו את האביב כאב י"ב, כי הניסן הוא ראשון לי"ב השנים, והוא נקרא גם כן, האדם המוליד, אב י"ב, כי הוא דומה לשיח צעיר, בעל זרעים המניב ניצנים, פרי בטן. בערבית המודרנית המילה רביע פירושה עונת האביב, אך ביסודה ציינה את העשב הגדל לאחר הגשמים את קרי המרעה. המורה לערבית שלי, זכרונו לברכה, קראו לו צבי אביבי, ובערבית גזלה, גזל רביע. זה היה שמו, זכרונו לברכה, לימד אותי א' ב'. החודש הזה לכם ראש חודשים, ראשון הוא לכם לחודשי השנה. מדוע המצווה הראשונה שנתן הקדוש ברוך הוא במצרים הייתה מצוות קידוש החודש וקביעת ניסן כראש החודשים? לא היו שואלים אותי, הייתי נותן אולי משהו מעשרת הדיברות. ועל כך עונה הרמב"ן בנון, חשוב לזכור את החודש הזה כראשון לחודשי השנה, כדי שימנו אותו ישראל חודש ראשון, וממנו ימנו כל החודשים שני ושלישי עד סוף השנה ב-12 חודש, כדי שיהיה זה זיכרון ונס הגדול. תמיד חוזרים אל החודש הראשון, כי בכל עת שנזכיר החודשים יהיה הנס נזכר. כך הזכירה ביציאת מצרים. אם כן, כשנקרא לחודש ניסן ראשון ולתשרי שביעי, פתרונו ראשון לגאולה ושביעי אליה, בדומה למה שאנו מונים יום ראשון בשבת, שני בשבת וכו'. אנחנו מכירים את הדבר הזה. אם כן, עבד זמנו אינו בידו, כן? אין דורשים ממנו חשיבה ובחירה, ואין מטילים עליו אחריות, כי כולו משועבד אדונו. במשך כל השעבוד במצרים לא הוזכר לא דיבור, לא רצון, לא זמן, כי לא הייתה משמעות לאדם, לא לדיבור ולא לזמנו. הנה תסתכלו על פרעה למעלה, מעל לפירמידה, מה הוא אומר? לי יאורי ואני עשיתיני. אני עשיתי את האור בראתי, והחבר'ה בנו לי את הפירמידה הזאת. עכשיו תסתכלו בבקשה, כן, את המהפכה הגדולה שעם ישראל עשה. רואים פרעה למעלה והעם למטה, אצלנו להפך. אצלנו משה עבד השם. הוא עבד של העם, והעם נמצא למעלה, כן, ואידך זיל גמור, כן, זה נמצא בספר שלי מי שיש לו, ואפשר לדבר על זה עם הילדים, מה הרעיון של הפירמידה ההפוכה, כן, ומה החידוש, כן, שלה. אם כן, הזמן הוא הנכס היקר ביותר לאדם, ולצערי הרב הנוער וכו' ואחרים לא יודעים לנצל אותה, את הזמן הזה, לא מנצלים יותר מאשר 8-10% מהזמן. עכשיו כאשר העם עומד להשתחרר, מעניקים לו את הנכס היקר ביותר, את הזמן. מעתה החשיבה, הבחירה והאחריות היא כולה עליך, ואתה הוא מחליט מתי יחולו ראשי חודשים והחגים. ועוד לפני השחרור הפיזי משחרר אותם הקדוש ברוך הוא מהלוח המצרי, ודווקא עוד בהיותם במצרים הוא מעניק להם חירות מחשבתית, בחירה חופשית ויכולת שליטה בזמן, בניהול חייהם, וכך יהיו כשרים לקדש את הזמנים כפי שהשם קידש את השבת, ולכן מברכים מקדש ישראל וראשי חודשים. שימו לב, בערב פסח של מצרים, בין 6 בערב ל-12 בערב, כן, חלו שני לוחות. הלוח העברי כבר התחיל בבין הערביים, נכון? בין הערביים זוכרים, כן? שוחטים את הפסח, אבל הלוח המצרי עדיין קיים. מתי ילך לעזאזל הלוח המצרי? מי יגיד לי?
בבקשה, חשיבה. מכת בכורות, אם כן בחצות, אם כן יחד עם מכת בכורות, שזה הפטיש, כן, שנותן להם חזק חזק, באותו רגע אנחנו נפרדים סופית מן הלוח המצרי, ולכן עד היום, כן, בעולם הרחב, כן, מציינים את היום הבא בחצות, אם כן, עוד במצרים העתיקה, לכן מכת בכורות כמובן בחצות, וכמובן השחרור הוא מתחיל מהחצות, משך היום וכולי, כפי שאנחנו יודעים. אם יש שאלות, אפשר לשאול באמצע, אני מוכן לכל שאלה, אם אוכל אני אענה. אז אם כן, ללא מהפך מחשבתי הזה לא תיתכן קבלת עול תורה ומצוות, וממילא לא יהיה תוקף לשכר ולעונש, אם אין בחירה חופשית. ראש החודש והמועדים הם הזמן שבו נועדת כנסת ישראל עם השכינה, אמנם הם נקראים מועדי השם, אבל אשר תקראו אותם, אל תקרא אותם אלא אתם תקבעו את החודשים והמועדים. אני יודע שחגגנו בליל שלישי את ראש חודש ניסן, אז אני יודע שבשבוע הבא, כן, ביום שני בערב, אם ירצה השם, נחגוג את ליל הסדר. ניסן. אם כן, חז"ל מפרשים את ניסן מלשון ניסים, או חודש של ניצן, הניצנים נראו בארץ, אבל באמת, אתם הרי יודעים ששמות החודשים באו לנו עם גולי בבל, כן, שישבו ארצה, הביאו לנו גם את הארמית, אדבר עליה אחר כך, וגם את חודשי השנה, ועוד הוסיפו, כן, חודש שהוא אלילי. איזה חודש מחודשי השנה שלנו הוא אלילי? בבקשה, תענו לי. כן, מישהו יודע? החודש הרביעי. אין תשובה? חבל. כן, זה חודש תמוז. תמוז הוא אליל בבלי. אוקיי? המילה ניסן בשפה האכדית ארמית העתיקה פירושה עיתם, זמנם של אנשי הצבא לצאת למלחמה. כן, מדוע? מכיוון שהם נחו הרבה בחורף, גשם, שלג, ועכשיו אקשן, כן, זה מועד נוח לפתיחת מסעות מלחמה. אם כן, יש לנו דבר כזה אצל דוד, ששלח את יואב לכבוש את רבת עמון באביב, ויהי לתשובת השנה. תשובת השנה פירושה שהשמש חוזרת אל מקורה בניסן. לעת צאת המלאכים, כמובן המילה מלחמה חסרה, וישלח וישחיתו את בני עמון ויצורו על רבה. מכירים את מה שקרה לאוריה, בת שבע וכולי. אני מדבר לתלמידי חכמים, אז כן, יודעים למה אני מתכוון. חברים יקרים, אני בדקתי את השורש להגיד בתנ"ך כולו, ולהגיד זה לא סתם לומר, להגיד פירושו לחדש, ואני מקביל את זה למילה הערבית ג'דיד, חדש, ונגיד, נון ג' ד', נגיד, כן, למשוך את האנשים, את השומעים הצעירים, כן, ועל המגיד לחדש דברים, ולא להסתפק במה שכתוב, ואם אפשר באמצעות דרמה, הצגות ושירים, ואני בעזרת השם אציג בפניכם כמה רעיונות. הנה רעיון ראשון למשל, כן, מבקשים הילדים לעשות מימיקה, אם כן להציג את 10 המכות, כן, דם, צפרדע וכולי. לא צריך את כולם, אבל 3-4, והמבוגרים ינחשו איזה מכה זאת. זה רק דוגמה קטנה, כן, אפשר להתחפש ל4 הבנים, כן, ומה נשתנה שתכף אני אראה את ההצגה שלי, כן, והנה השנה חשבתי מה אני מחדש, אני כל שנה מחדש דבר, והשנה בגלל המלחמה והחטופים, אני אקרא לאט ואני מבקש מכם, אם יש לכם משהו לכתוב, תכתבו, או תתקשרו אליי, אני אשלח לכם את זה הביתה. אני יוצא במבצע של מצע חטופה. את הרעיון חטפתי מרבנו הרמב"ם שחי לפני כ-850 שנה, שאומר שחוטפין מצות בלילי פסחים. אז אם כן, בבסיס המבוגרים היו חוטפים את המצות זה מזה כדי לשעשע את הצעירים, ואת הצעירים כמובן קוראים להם קליות, כן, ואגוזים, מה שנקרא חטיפים בימינו, ובאמת תקנו חטיפים ושיהיה לכם, ותשאלו שאלות, יש מלא שאלות. זאת ההגדה היא לא קלה להבנה ולעיבוד.
יש המון שאלות, תכינו שאלות, וכל שאלה תיתנו פרס, ומה נשתנה וכולי, בהצגות, בשירה, כל הדברים האלה תיתנו מצות, תעוררו, כן, את עצמכם ואת המשתתפים, ולא ככה לשבת ולקרוא, והבטן מקרקרת. אז אני כותב ככה, נחבק את חטופינו ומשפחותיהם בליל הסדר. שומעים אותי? שומעים אותי? בבקשה. תענו. בליל הסדר נאמץ אחד מהם, נשאיר כיסא ריק, ועל הצלחת נניח חצי כוס יין, מצה שבורה חטופה, ונכתוב, כל אחד יכול לכתוב מה שהוא רוצה. אני אימצתי את כפיר ביבס, רואים אותו פה, ראיתי פה תמונה שמעליו ברור גדר, ברור הכוונה לשבי. מצה שבורה וחטופה וכוס יין לא מלאה על שומה, על שברון לב כל העם, מתפללים לחירותם ופדיון נפשם של החטופים והשבויים, והחלמתם של הפצועים ולעילוי הנרצחים. עם ישראל חי, עם ישראל חי, עם ישראל, עם ישראל, עם ישראל חי. אם כן, אנחנו יודעים שלמעלה מ-90% מהעם היהודי חוגג את ליל הסדר, קצת פחות את ברית המילה. דרך אגב, מה שמייחד את שניהם, שיש עליהם כרת, אם לא מקיימים אותם. אוקיי? ואלה האנשים שהיו טמאים, כן, או בדרך רחוקה, כן, באו למשה רבנו, שאלו, למה נגרע? למה אנחנו לא נוכל לקיים את קורבן השם במועדו? והקדוש ברוך הוא נתן להם מועד ב', דבר שאין באף חג אחר, אין מועד, רק כאן. למה? כי הם הרגישו שמי שלא משתתף בטקס הזה, נגרע, נחרט שמו מישראל, ולא יקבל תעודת זהות יהודית, וממילא לא יוכל לעמוד אל מול סיני, לקבל את התורה, ולא יקבל אזרחות ישראלית. בימינו, סולידריות של האומה כולה, עם רצון להיפגש ולהתאחד עם המשפחה, ולו ללילה אחד, מביאים את היהודי לטקס החד פעמי הזה, כן, הידוע. אוקיי? אז אם כן, אנחנו אומרים, כן, הלך מעניה, ואחינו ממרוקו אומרים בבהילו, יצאנו ממצרים, הלך מעניה בני חורים. בבהילו, המילה נבהל, כן, מה שמו, המן נבהל, בחיפזון, מהר, אוקיי? והנה תסתכלו בבקשה, הוא לוקח את הקערה, כן, ומסובב אותה סביב ראשיהם של המסובים. ומדוע עושים את זה? מכיוון שבזמנו, בימי אבותינו, אם כן, היו יושבים בצורת חטא, אחד בראש, כן, נגד אחשוורוש בראש, אסתר מימין, המן בשמאל, בצורת חטא, ולצורה הזאת, כן, קראו טריקלינה, שלוש, קלינה לשכב, כן, הנה זה השלושה, והיה להם דרגש קטן עם אוכל, והמילה טריקלינה העשירה את העולם במילים טרקלין וקליניקה. אז אם כן, ואז מה שהיה כדי לשעשע את הילדים, היה המלצר, השמש, מסלק את הקערה, ואז היו צועקים, היי, עוד לא אכלנו, עוד לא שתינו, מה זה, עוד לא, טוב, בסדר. דרך אגב, אנחנו הבבלים, אני מבבל, אני נולדתי בחרן, ליד נינווה, ואנחנו מרימים מעט, כמה סנטימטרים, את הקערה מעל לשולחן, עדיין יישובים,
ואומרים, לחמה עליה, די אכלו אבתנה בערד מצרים כל דכפין, דחב זל מסכין, الذي أكلوا أبهاتنا في بلد مصر كل جوعان رعيب جوع كل جوعان يجي ويأكل كل معتاز نتراخ كل معتاز يجي سادرم بني حورين. يمكن שאלתי פעם ילדים, כן, קטנים, למה יש חורים במצה? אמרו הלילה הזה, כולנו בני חורים. אז אם כן, זה על רגל אחת, ואני פעם אחת השתתפתי בטקס של יהודי תימן, ממש חוויה, יושבים על כריות, נשענים ממש כמו מלכים, וכמובן, אם כן, זה משהו ממש חוויה, חבל שזה הולך ונעלם, אבל אני מקווה שעדיין יש בינינו. יש מישהו שעושה את זה ככה? עשינו בעבר. בעבר, אוקיי. אז בבקשה, תעשה פעם אחת כדי שיהיה המשך לזה. אתם יודעים איפה המילה, מה השורש של המילה מסורת? זה לא רק מסר, אלא במילה מסורת יש דגש בסמך. כמו מקולת זה אכל, מסורת זה אסר, לאסור, כן? ברור, לקשור. מסורת קושרת זה את זה. אז אם אתה לא תעשה את זה פעם אחת לפחות, אז המסורת תיגרע חס ושלום. אם כן, מעשה ברבי אליעזר ורבי יהושע ורבי אלעזר בן עזריה ורבי עקיבא בן תרדיון שהיו מסובין בני ברק והיו מספרים מצוות בכל מצוות להם, הגיע הזמן קריאת שמע של שחרית. אז אם כן, גדולי הדור, כן, שהיו גרים בירושלים ובלוד, מה הם עושים את רבי עקיבא שאז היה הקטן ביניהם? כן, אני קיבלתי הסכמה מהרב דוד לאו, מהרב קלמן בר, תראו לכם שאחד מהם יגיד, משה אוסי, אני בא אליך לליל הסדר. ייתכן דבר כזה? לא, כמעט שלא, זה 1 למיליון. אז אם כן, הלכו ברגל 80-40 קילומטרים כדי להגיע לרבי עקיבא בליל, כדי לערוך את ליל הסדר, ואיפה האנשים, איפה הילדים, איפה התלמידים, למה הם עומדים בחוץ, כן, ולמה דווקא אצל רבי עקיבא? אם כן, התשובה היא שלאחר שסיימו את הסדר, עסקו ביציאת מצרים של עצמם כדי לקיים את האמרה, בכל דור ודור חייב אדם לראות את עצמו? לא, תוסיפו של רבנו הרמב"ם, להראות את עצמו כאילו יצא מצרים. איך אנחנו נראה את עצמנו כאילו יצא מצרים? כי יש כל טוב על השולחן והדלת נעולה והשער נעול. אוי ואבוי אם מישהו יגיע. איך? רק על ידי הצגה, על ידי מחזה, על ידי שירה, על ידי שאלות וכו' וכו', כפי שאני כל הזמן חוזר, וסליחה שאני חוזר על זה. אם כן, יציאת מצרים של אותה תקופה היה תכנון המרד ברומא. כן? אם כן, הם באו באמתלה, יעני, באנו רק ככה לליל הסדר, כי הארורים הרומאים עקבו אחריהם. אז אם תפסו אותם, הם אומרים, באנו ליל הסדר, הם לא יעשו להם שום דבר. זאת הייתה אמתלה, הם ניצלו את ליל הסדר כדי לתכנן, הם היו המטכ"ל של אז. כן? תכננו את מרד בר כוכבא. מי היה הרבי של בר כוכבא? רבי עקיבא. ומי נתן את השם בר כוכבא? רבי עקיבא. מבר כוזבא שהחזיר, כן? בביתר של אז נרצחו 400,000 יהודים. והתלמידים שהו בחוץ ושמרו מפני מלשינים, מפני הרומאים, אוקיי? וכשהרבנים מתווכחים ומדברים ולפעמים לא עושים, אז אומרים להם, הגיע הזמן קריאת שמע של שחרית. רמזו להם הצעירים, כי עלתה איילת השחר, כוכב, השחר עולה, סימן לגאולתם של ישראל, כן? כמו איילת השחר, שזה, מי זוכר מי זאת איילת השחר? בבקשה, תלמידי חכמים, אסתר, לכן אנחנו קוראים על איילת השחר בפורים, הספרדים. זאת הגאולה של ישראל, וצריך לעבור מן הדיבורים, כן, אל המעשים, ואתם יודעים שמכאן
אם כן, המן נפל על המיטה של אסתר, אם כן זה צורת החטא של טריקלינה שאמרנו, וזאת הייתה הסבה מפורסמת גם אצל הפרסים, היוונים והרומאים, כן, שהגדול מהם יושב בראש עם קסתות וכולי, כן, ולזה קוראים מסב. בבקשה מכם, המילה היא מסב, ורבים מסיבים, זה הפך למסובין בגלל הבית, תסתכלו על השפה שלי, בומף, אלה אותיות שפתיות, והן טיפה משנות את ההגייה שלפני או אחרי וכולי, לא, אין לי זמן להרבות, אבל במקום מסיבים, בחיריק עם דגש בבית, אומרים מסובין, אם כן, ומכאן צומת מסובים היום ליד בני ברק, והשם הוא הסבה, לצערי הרב אני שומע הסבה, וכותבים עם יוד וכולי, ולא היא הסבה, כמו מגן, הגנה, ואידך זיל גמור. כן, הנה צומת מסובים, כמובן שמי שקרא לו, כן, החליף את הנון למם, כדי שיהיה קל לישראלים. אם כן, מהו האפיקומן? אם כן, בלשון חז"ל היא המצה הנאכלת לקראת סופו של ליל הסדר, בסימן צפון. אם כן, צפון, לצפון, כן? הצפון נקרא צפון מכיוון שהוא צפון מן השמש. אין שמש בצפון, הוא צפון, נסתר. ומקור המנהג מימי המקדש שבו היו אוכלים כזית מבשר הקורבן בסופו של הלילה, שהיה נאכל עם מצה ואסור היה לאכול אחריו דבר, כפי שנאמר, אין מפטירין, אין אוכלים אחר הפסח בשר הקורבן אפיקומן. ורב ושמואל נחלקו בהבנה של המילה אפיקומן. רב אומר, אסור ללכת מחבורה אחת שאוכלת את קורבן הפסח לחבורה אחרת. שמואל פירש שמדובר בקינוח הסעודה שאסור לאכלו כדי שישאר טעם המצווה בפה. אם כן, לעניות דעתי, הפירוש הנכון הוא כמובן, כן, שזאת מילה יוונית, אבל שני הרבנים, כל אחד לקח חלק, הם ידעו יוונית, ידעו שפות, ולא כמו שאצלנו בקושי יודעים עברית. תלמדו שפות, תלמדו ערבית. אז הם לקחו, הם ידעו את הפירוש של אפיקומן שזה יוונית, כן? וביוונית זו הייתה חגיגה שהיו חוגגים, ובסוף באפיקומן, כן, היו עושים קומדיה, והיו עושים קומיקס, זו אותה מילה, כן? והיו עושים חגיגה עם מחול ושירה, והחבורה הייתה עוברת ממקום למקום. אז אם כן, באו חז"ל ואמרו, אנחנו לא נעשה כמו היוונים, הם לקחו את זה מן היוונים, את הרעיון הזה, בכלל הסבה, זאת סיבה, הסבה מזרחית קדומה, ואמרו אנחנו, כן, אחרי הקינוח הסעודה, תאכלו את הקינוח וכולי, ואחרי זה אין אוכל יותר, כן, ולא עוברים ממקום למקום, ואת הקומדיה, פיניטו לקומדיה, ואם כן, תעשו קומיקס, ומה נשתנה וכולי וכולי, אוקיי? וכמובן חז"ל, איך אומרים, יהדו, עברתו את המילה אפיקומן, כן, אפיקו קמן, הוציאו לפנינו, כמו כל המדרשים, מדרשי שמות, טבריה, למה טבריה? טבוריה. מי זוכר על שם מי נקרא טבריה? על שם הקיסר טיבריוס, כן? קיסריה, קיסר וכולי וכולי, אוקיי? אוקיי, הנה, בבקשה מכם, הנה שאלות, הוא והיא, כמו נגיד דיר ודירה, כן, מוסיפים ה' לנקבה. הוא מוגן ונתון תחת שמירה, כן? היא עוד מעט מזמן, הקצירה היא נצורה. כן, הוא והיא. איך קוראים למצה
ששמורה, הנה נתת את התשובה, שמורה, שמור ושמורה. הנה שאלה קלה, 13 עיקרי האמון הם אצלו המימון, היא ממונה באסרו חג על האירוח והזימון. כן? רמב"ם סליחה, תרים את הכל? רמב"ם ומימונה. יפה מאוד, אם כן מימון ומימונה, אם כן, אם יהיה לי זמן, תזכירו לי את המימונה, אני צריך 1.5 דקות על מימונה, אני אמר את זה בסוף, אם יהיה לך זמן, כדאי לכם לשמוע מה פירוש מימונה. הוא, או בוא נגיד ככה, הוא המקבילה בארמית של המילה שור, היא כאשר אותה נשמור, נהיה לגויים אור. אור ותורה. יפה מאוד. ואת התורה. יפה מאוד. אוקיי? ארגון הערב על פי המנהג היא פרשה הנקראת בשבת או בחג, ככה קוראים לה אחינו האשכנזים, את הפרשה. ארגון הערב על פי המנהג, מה שם הערב? סדר וסדרה. יפה מאוד, סדר וסדרה, סדרה, פרשה וכולי, כן. הוא בהגדה הם מסימני המכות, היא זרע קטנית שטוחה המשמשת למאכלות. כן, רבי יהודה? עדש ועדשים. יפה מאוד, עדשה, עדשים וכך הלאה. ולמה רבי יהודה נתן בהם ולמה רבי יהודה נתן בהם סליחה, בבקשה תסגרי. ולמה רבי יהודה נתן בהם סימנים? כן, כי בלי סימנים זה לא נחשב למכות. אוקיי? אז אם כן, כמו שאמרנו, חייב אדם להראות את עצמו כאילו הוא יצא ממצרים. אם כן, תסתכלו בבקשה פה תמונה של יהודים מפרס. יהודי פרס מכים זה את זה בדיינו, ועושים משחק וצוחקים, הייתי פעם אחת אצל יהודי פרס, אני לא השארתי עדה בעולם היהודי, ביקרתי ב-20 מדינות, 20 מדינות, והייתי בכל בתי הכנסת שלהם, ובכל המניינים, בהרבה חגים והכל, כדי ללמוד וללמוד וללמוד, ואין סוף, ואין סוף. אני אספר לכם סיפור על האנוסים. סליחה? אצלנו עושים הצגה. סליחה? אצלנו עושים הצגה, כאילו לא יוצאים ממצרים, אז אומרים לך תחזור כזה. בסדר, אז אני תכף אראה לכם את ההצגה שלי, אבל בינתיים אספר לכם סיפור על האנוסים. אני עבדכם הייתי 10 פעמים בספרד, מדריך, והייתי בירדן כמה פעמים, לקחתי את עובדיה ז"ל ואת החבר'ה שלו לירדן, ואפשר להתייעץ איתי בנושאים האלה ולקבל חומרים. איפה הייתי? האנוסים. אם כן, האנוסים בספרד, כן, ניסו לשמור כמה שיכולים, זה לפני 500-600 שנה, והאגדות שלהם היו תופסים אותם, מחזיקים בהם מתחת לשולחן, שמא יבוא איזה שוטר ארור לתפוס אותם. ומספרים סיפור אמיתי שהיה שוטר עם כמה חיילים שנכנס ותפס על חם איזה יהודי שערך סדר, ואז הוא ראה שהכל, כל הסדר וכולי, יין, מצות וזה, והוא אמר לחיילים, תצאו בבקשה החוצה, אני תכף מגיע. יצאו החוצה, והשוטר הזה התחיל לבכות, והוא אומר שהוא מתגעגע לימים שהוא ערך עם ההורים שלו את ליל הסדר, בבקשה, תנו לי חתיכת מצה וכוס יין. אז אם כן, חברים יקרים, צריך לא רק לנקות את הבית, אלא גם לנקות את הראש,
ולשבת עם ההגדה, כן, למי שיש כאלה שקנו את ההגדה שלי ואפשר עדיין לרכוש את ההגדה שלי, מאוד מיוחדת שיש בה הדרכה איך בכל דבר אפשר לעשות לעלה ולקלס, כן, ולשדרג את ליל הסדר. אז צריך גם לנקות את הראש ולהכין דברים מראש. מה שאני מציע, לקחת את ההגדות, לצאת לטבע לשעתיים בלי טלפונים עם סנדוויצ'ים ולקרוא ולחלק תפקידים. תעשו את זה בבקשה, תראו איך זה לסדר שלכם משתדרג. אז הנה ההצגה שלי, כן, זאת הצגה של יהודי בבל. אם כן, רק תתנו קצת לילדים, קצת חומרים, קצת תחפושות, קצת דפים וכך הלאה, הם יעשו לכם את מה נשתנה ועבדים היינו וארבעת הבנים והמכות ואילו הוציאנו והשירים ועוד ועוד, כן, ואז אפשר לתת פרסים וכל מה שקשור לזה, וגלימות, במיוחד קיטל אצל יהודי אשכנז, גלימות ארוכות, אצל הספרדים וכולי, כן, משארותם צרורות בסמלותם על שכמם, עם מקל ביד ועוד ועוד, ואצלנו עושים מזה ממש צחוק וכן, ואוהבים את העניין הזה, ואז אנחנו מעבירים את המורשת של הסבים לדור הבא, ואז נהיה אבן ישראל, אבן ראשי תיבות, אב, בן, נכד ונין, ואני עבדכם זכיתי גם לנינים, כן, נון, לדגים, נינים וכולי, והסיענו, מה זה והסיענו? מה השורש? נסו, להרים למעלה, נשיא, להרים אותנו למעלה, כי אנחנו מעל הטבע, אנחנו מספר 8 מעל הטבע, כן? ואז אנחנו בחגים עולים למספר 8, הקדוש ברוך הוא, כן, משיא אותנו, כן, משיא אותנו, מרים אותנו למעלה, כן, ואנחנו, כן, מברכים את ברכת המועדים לחיים בשמחה ובשלום. אז אם כן, כמה מהמבוגרים וכמה ילדים יוצאים, כמובן שוב מחופשים, חלוקים, כן, חבלים, מקלות, סדינים, סכין, כובעים, כל מיני, ועורך הסדר מסיים את הלך מעניה, והם יוצאים החוצה, טוק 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 טוק, מוזר, דפיקות בדלת, באמצע הלילה, מי זה יכול להיות? אמא, בבקשה, קומי לראות, מי האנשים המוזרים שדופקים בדלת? האם כמה? מי זה? מי שם? אנחנו עבדים. עבדים? מה עבדים? באמצע הלילה? בבקשה, תפתחו את הדלת, תנו לנו להיכנס. אמא, אל תפתחי, הם בטח שודדים. לא, באמת, אנחנו עבדים, אנחנו רעבים, תנו לנו לאכול. נו, לכן עם הרב להתקשר, לשקט, לריב. אוקיי, האמא זה בסדר. אבא, נפתח את הדלת, הרי רק לפני רגע קראת כל דצריך יתה ויפסח, ואוי ואבוי אם מישהו ייכנס, כן, אבל בכלל השער סגור. טוב, בסדר, תפתחי את הדלת, הילדים נכנסים וכולי, מי אתם? עבדים. אוקיי, היינו עבדים במצרים, כן, כמה? יותר מ-200 שנה, ועכשיו בני חורים. אתם כנענים או ארמים? אנחנו עבריים מבני ישראל. סבא, קום תראה אם הם עשו ברית מילה על המילה שלנו. הבנתם? אתם מחייכים? כן, תודה רבה שאתם מחייכים. כן, זה בסדר, הם נראים יהודים. ולאן אתם הולכים? יצאנו ממצרים והולכים לירושלים. אז יש לכם דרך ארוכה ללכת. כן, ימים רבים. אז בבקשה, תנו לנו לאכול. ניתן לכם לאכול בתנאי שתגידו לנו מה הסיסמה שלכם. הסיסמה שלנו היא מה נשתנה. מה נשתנה? מה אתם אומרים? אנחנו בדיוק מחפשים מי שישיר לנו את מה נשתנה. אתם מכירים את המילים? בטח מכירים. בכבוד, תשירו. הילדים שרים, מה נשתנה הלילה? ותוך כדי השירה מחלקים להם מתנות, וקם עורך הסדר, גם הוא מחופש, וקורא עבדים היינו, וכמובן 4 הבנים, להמחיז, אחד מי יודע, אחד גדיה וכולי.
כן, את פתח לו, תנו להם רק חוטות, תנו להם קצת חומרים, תנו להם קצת כסף, תנו להם קצת חטיפים וכך הלאה, תבטיחו להם, תשבו איתם, כן, בגן, שעתיים, שעה, אתם תראו איך ליל הסדר שלכם ישודרג. אוקיי. הנה סיפור של הרב קרליבך בגטו ורשה. 60,000 היהודים שנותרו מתוך קהילה של 400,000. כאשר בחוץ נשמע הירי של הגרמנים. וכך כתב הרב שלמה קרליבך ז"ל, את הקושיות של הילד החרד והרעב. היה שם מוישלה אחד, מוישלה האחרון בגטו ורשה. שואל את אביו, מה נשתנה הלילה הזה מכל הלילות? למה הלילה הזה ארוך ומפחיד מכל לילה אחר? כשמוישלה שאל את השאלות, שמיים וארץ נעמדו דום. המלאכים פחדו להרעיש, ואביו רצה לענות, עבדים היינו, מוישלה אמר, תתזיס, אבא יקר, יש לי עוד שאלה. אני רוצה לדעת, אבא יקר, האם עדיין אהיה בחיים בשנה הבאה לשאול אותך מה נשתנה? האם יישאר איזה יהודי בחיים כדי לשאול מה נשתנה? האם יישאר איזה אבא יהודי בחיים לענות עבדים היינו? ואביו ענה, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אביו ענה, אני לא יודע אם אני אחיה, לא יודע אם אתה תחיה, אבל אני יודע שתמיד יהיה מוישלה אחד איפשהו שואל את מה נשתנה, ויהיה מוישלה אחד שיציג את המצגת הזאת. אני לא יודע אם אנו נחיה, אבל אני יודע דבר אחד, כי בשם קודשך נשבעת לו שלא יכבה נרו לעולם ועד. הרב קוק זצ"ל כותב שאילו לא היינו יוצאים ממצרים, לא היו מתרחשות מהפכות בעולם, והעולם לא היה משתנה ולא היה הולך. אני נותן הרצאה על לך לך, מלך לך, להתהלך ועד ההלכה. אנחנו כל הזמן מתקדמים, אנחנו כל הזמן הולכים, אנחנו כל הזמן משתלמים. למה האסלאם הגיע למה שהגיע? כי אסלאם פירושו השלמה. השלמה מצד אחד, השלמה זה כניעה, והשלמה מוסלם זה מושלם. הם מושלמים, לכן כל העולם צריך להיות מושלמים כמוהם. אצלנו לא. אנחנו כל הזמן הולכים, לא דורכים, לא עומדים, אנחנו משתלמים, אנחנו הולכים, אנחנו לך לך, אנחנו מתקדמים ומקדמים את העולם, בגללנו העולם מתקדם. הנה מה שאמר הרב, יציאת ישראל ממצרים תישאר לעד האביב של העולם כולו. והנשיא אובמה והגברת הסגנית קמלה האריס חייבים את הנשיאות שלהם למשה רבנו, באשר אבות אבותיהם שעבדו בפרך, בשדות הכותנה והתירס, כשחלמו על שחרור, הם שרו את דברי משה לפרעה, שלח את עמי. Let my people go, שלח נא את עמי. אנחנו אומרים, הרי אנו, בנינו ולבנינו היינו משועבדים עד היום הזה. ומרטין לותר קינג, מכירים אותו, אמר יש בי חלום, כן, שיבוא יום, וכל בקעת תרום, וכל הר וגבע, צדק ימוגגו, העקוב למישור, תראו איזה משפט, יהי וחרי הרוע, קרי הדשא, קרי הרוע יריעו יושר, ותהילת אלוה הילולת כל בשר, עין כל תחזה בה ועוד ועוד, אין לי זמן להאריך, כן, אז איך אומרים? הנה סדר פסח של משה במצרים, אני הייתי במצרים, הייתי שליח של משרד החוץ, לפני 30 שנה, היה אז, עוד היו זמנים טובים שם, היה משרד לתרבות ישראלית בקהיר, ונתתי שם הרצאות בעברית ובערבית, הייתי בראיון ברדיו, בטלוויזיה, ומשה ששון, הבן של אליהו ששון אליאס, כן, אדם גדול, ונהוג בשגרירויות להזמין מהממשל אל שולחן הפסח, והוא אומר, משה ששון, כשישבתי להכין את רשימת המוזמנים,
עלתה במחשבתי קושיה לא קלה. חלק נכבד מהאגדה מספר על המכות במצרים, ועל טביעת פרעה וצבאו, ושאלה היא כיצד אני נחלץ מהמבוכה להסביר למצרים של ימינו את מה שקרה למצרים של פרעה, כן, שברתי את ראשי כיצד לצאת מהסבך, עד שעלה בדעתי להתייעץ עם הסמכות המוסלמית העליונה, המופתי, כן, מופתי מהמילה מופת, מהמילה יופי, כן, יפת אלוהים ליפת, הלכתי אליו ותרגמתי לו קטעים מהאגדה ושאלתי לדעתו כיצד אוכל להסביר לאורחים את המכות שניתחו על ראשי המצרים. ענה לי, המצרים בתקופת פרעה לא האמינו באלוהים, באללה, להפך הם האמינו בעבודה זרה. פרעה החשיב עצמו לאלוה, המצרים עבדו את הנילוס ואת החיות והבהמות וצבא השמיים נחשבו לאלילים. סידנה מוסא לימד את המצרים ואת העולם לקח, יעני זה מה שקורה לאנשים שהם בהם אמונה באללה, והלקח הזה מתאים גם לתקופתנו. מן פדלק, יסידי, תרבה לספר לאינטליגנציה של מצרים על המכות הנוראות שקיבלו המצרים כעונש על כי לא חזרו בתשובה, וזה ילמד את הנוכחים כי רק אמונה באללה עם קיום מצוותיו יצילו את האדם, כן, מגיהנום. אני קראתי מאמרים, קראתי מאות מאמרים, קראתי עשרות ספרים בשביל להכין את המצגת הזאת. זה לקח לי בערך 40 שנה ועוד מאות שעות של עבודה להכין ולקרוא. אני גם כותב שירים, יש לי בערך כ-40 שירים זרוקים אצלי. שלחתי לכמה מלחינים והכל, אפילו תשובה קיבלתי, לא קיבלתי. אם יש מישהו מלחין, שיתקשר אליי. אז מדברים על 4 הבנים, אבל יש בן חמישי שהוא לפעמים בן עובד, בתאילנד, בהודו, בטיבט וכולי, יודעים מה שהוא עושה. הנה, תסתכלו על תמונה שמצאתי, כן? ואני שואל, הבן העובד? לא. הוא יצא לטיול להודו, למסע לתאילנדה. שומעים אותי? כן. אינו בהסבה, ואפילו לא מוזכר בהגדה, כי הוא לא צריך לשאול, הוא יודע כבר הכל. אין לו ספקות, ובאמתחתו כל התשובות. וכך כשהוא מנותק ממורשת עמו, יצא לעולמו לחפש את עצמו. קח לך סמים, פטריות והזיות, שאלות זהות, מרד וחוויות. וכשיגיע, הוא ישתה את הכוס החמישית, ומי אותו יביא? המטוס של אליהו הנביא, ואת האפיקומן הוא יחביא, וברדתו שפתיו מדובבות והוא מסיח. לא הבאתי איתי את המשיח, אך הרבה שאלות אני מניח. אין לנו כל התשובות, אך שמחים אנו לשמוע את התגובות. ולאחר שהוא איתנו את החג, שהוא חגג איתנו את החג, עם מאכלי אמא, בשר ודג, התפיחות של אבא והנשיקות של הדודים, והחיבוקים של האחים והידידים, כמעט נמוגו כל הקושיות. וללא בושה הוא יתחיל מבראשית. והתחושה שהוא הכוס החמישית, והוא בעצמו אליהו הנביא. אני אסיים עם קצת בדיחות, כן? למה האפיקומן לא מחפש את עצמו? כי הוא מצא אישה מבקשת מבעלה שיעזור לה בנתינות לפסח, הבעל, לא, מה אני קורבן פסח? האישה עונה, ומה אני קורבן התמיד? ויש כאלה נחמדים, לאשתי יקרה, לטעמי את מקופלת מעבודות הפסח, ולכן קחי פסק זמן ושיהיה לך כיף כיף. כל חג יהודי אפשר לסכם כך, הם ניסו להביס אותנו, ניצחנו, יאללה בואו נאכל. למה איחרת לסדר? נתקעתי בצומת מסובים. הרב רוטן, אשתי את מגזימה בניקיונות לקראת פסח, עד שאת בעצמך הפכת לחמץ. ענתה לו בקרירות, לכן אבי מכר אותי לגוי. איך קוראים לאדם שחותך עצמו בעזרת מצה? מצוכיסט. רק בפסח מוכרים את המדינה לערבי, בשאר השנה נותנים להם אותה בחינם. סיפור יפה, סיפור על יהודי באנגליה, בנקאי מוכשר, היה לו בוס נוצרי שרצה להעלות אותו בדרגה, להיות ראש מחלקה, אמר לו בתנאי שתהיה נוצרי. הלך לאשתו, חיילה, מה את אומרת? נהיה נוצרים? אומרת לו, מה אכפת לך תגיד לו שאנחנו נוצרים, אנחנו נמשיך להיות יהודים, העיקר שאני אקנה יותר שמלות.
בא, חזר, אמר לו בסדר, בסדר. אם כן, ככה זה נמשך 3 שנים. אחרי 3 שנים הגוי הזה התפגר, בא מנהל חדש, ואמר לו, תשמע, אתה ממש מתאים לי להיות משנה למלך. כן, אני מעלה אותך להיות המשנה שלי. אמר לו מוישלה, תשמע, אבל יש לי בעיה. ההוא אמר שאני נוצרי והכל, תוריד ממני את הנצרות. אומר לו, מה אכפת לי, אני נוצרי יהודי, העיקר תביא לנו לקוחות, העיקר שאנחנו, איך אומרים, נשמין. אמר לו, טוב, טוב, בסדר. חזר הביתה, כולו שמח. חיילה, איזה יופי, אנחנו יכולים עכשיו להיות יהודים, כן, אמיתיים וכך הלאה, יופי. מה את אומרת? אומרת לו בקרירות, תגיד, לא יכולת למצוא זמן מתאים יותר דווקא שבוע לפני פסח? כן, חברים יקרים, אני מגיע לקראת הסוף, כן, ואני רק כמה מילים על אין מפטירים אחר הפסח אפיקומן. אז אם כן להפטיר, אם כן אפיקומן, אם כן זה קינוח סעודה, דיברנו על זה, תהלוכה, קומדיה, קומיקס, ופטר פירושו לפעור, לפתוח ולשחרר. הבכור שפותח את הרחם נקרא פטר רחם, הפטריות כי הן פולחות את האדמה, ההפטרה כי היא מסיימת את קריאת התורה ופותחת את הקריאה בנביאים. את המילה נפטר שאלנו מן הארמית כי הוא יוצא אל ארץ החמים. פטור בערבית ארוחת בוקר כי היא פותרת אותו מן הצום של הלילה, וכך גם עיד אל פיטר סיים את צום הרמדאן. ומי שמכיר אצל יהודי צפון אפריקה, פטאיר, אם כן אלה הפיתות הדקות שעושים לכבוד פסח או שאוכלים אותם כל בוקר. ועיד אל פטיר אצלנו יהודי בבל קוראים לחג עיד אל פטיר, ואין מפטירין, הכוונה לא פותרים את עצמנו, משמעות לא אוכלים אחרי הפסח, אחרי שאכלנו את קורבן פסח אסור לאכול יותר, אף לא אפיקומן, גם לא קינוח, ולכן ראוי להקפיד לאכול את הקינוח לפני חצות ולסיים ב-12:36 עם חתיכת מצה של אפיקומן. אוקיי, רציתי עוד, אבל אני לא רוצה להלאות אתכם, יש לי עוד שאלות. גלות מצרים לשם מה? למה אנחנו עם משוגע, עוד לא נהיינו לעם, כבר גלינו מארצנו. אם כן, המימונה על רגל אחת, מימונה זה שורש ימין זה הצלחה, מימונה בבסיס, שימו לב, זה לא מה שנקרא היום, מימונה זאת האישה שהייתה מתארסת בלילה הזה, בליל השמיני של פסח. מדוע? מכיוון שאנשי יהודי המגרב ראו שכבר בפורים היהודים מפסיקים להתחתן בגלל החמץ, ועד ל"ג בעומר, מה לעשות? אז הם התירו בלילה הזה של ליל שמיני של פסח לערוך אירוסין, והבחורה נקראת מימונה, פירושה מזל והצלחה. אם כן, מכאן הרמב"ם, אם כן, מהמילה ימין השם עושה חיל. ועכשיו אנחנו מבינים גם, כן, וקראו לה ללה מימונה, הגבירה בת המזל, ואנחנו עכשיו מבינים גם את התקרובת, שיבולים, דבש, חלב, דברים ירוקים, מתוקים, דגים, ספע לשבע ופריון, וזה אומרים למי? לחתן ולכלה. ועכשיו אנחנו מבינים שתרבחו תסעדו, זה לא לסעוד חינם אין כסף, אלא תרבחו תרוויחו, תסעדו תהיו מאושרים. ולמי אומרים אושר ועושר? לזוג שמתארס או לזוג שמתחתן. חברים יקרים, אני כתבתי בעזרת השם 2 ספרים, ואני אשמח אם תעזרו לי ותרכשו אותם. אחד על קצה הלשון, ויש לי פה 2,000 מילים שאני מנתח אותם עם העברית, הערבית, הארמית, יהדות, חגים, מועדים, והשוואה בין היהדות לבין האסלאם. ואני בספר הזה צפיתי את המלחמה, כי ניתחתי את השורש של הארגונים, ושליש מהספר כן, מדבר על הערבית והדת האסלאם בהשוואה ליהדות. זה הספר הראשון, ומה שמעניין אותנו להיום זה ההגדה של פסח, והגדת לבנך, דור לדור יביע עומר, רב שיח בין המבוגרים לצעירים, הדרכה לסדר פסח מוצלח, עם אמצעים חווייתיים, סיפורים, שירים, פיוטים,
שיחות והסברי מילים קשות, הצגות והמחזות, חידות, חידודים ושאלות. וכמובן אפשר להזמין אותי לשבתות חתן, שבת קלה, אבל שתהיה קלה קלה ולא קלה כבדה, אירועים, מסיבות וכולי. אני כותב דרשות, כתיבה יוצרת ועוד ועוד, ואני מודה לכם לכולם על ההקשבה. מודה במיוחד לעדיאל שעזר לי בנושא הזה, בנושא הטכני. תזכו למצוות, תזכו לשנים רבות, נעימות וטובות, ושהקדוש ברוך הוא יחזיר את השבויים. אנחנו מתפללים שהקדוש ברוך הוא ישמרם מכל צרה וצוקה, ומכל רגע מחלה, וישלח ברכה והצלחה בכל מעשה ידיהם, יוציאם מחושך וצל מוות, וישיבם מהרה לחיק משפחותיהם, ונאמר אמן, ויוציאם מצרה לרווחה ומאפלה לאורה, ומשעבוד לגאולה. השתה, השתה, שימו לב, זה עכשיו, השתה זה השנה, עם דגש בשין, השתה זה השעתה, העין נפלה, השעתה, השנה, השעתה בעגלה, בזמן קריב ובזמן קריב, ואמרו אמן. תזכו למצוות, חג שמח, תודה רבה לכם, ושלום. אם יש שאלות. תודה רבה וחג שמח. היה מעניין מאוד. תודה רבה משה, בשם כולם, בשם האגודה, אני רוצה להודות לך שוב על ההרצאה הנפלאה והידע הנהדר שהעברת אלינו. בעזרת השם נזכה לעוד הרצאות לקראת חג שבועות, נעשה גם בזום מעבר לזמנה שאנחנו עובדים על זה. בשם כולם, ממש אנחנו זוכים שיש לנו אותך. בכל אופן, תבקש את האנשים, אולי אם יש להם שאלות. אני לא שמעתי, בקושי שמעתי את האנשים, אני דיברתי כל הזמן וזה מציק לי. אני בשיעור רגיל, אני אצלי כל הזמן שאלות ותשובות, אין אצלי הרצאה. שאלות, שוט. ואיך אומרים, אני אומר לנכדים שלי, שוט, שין ופרט, שאלות וטעויות. תבואו אליי עם הטעויות שלכם ועם השאלות שלכם, ואני אשב איתכם לתקן. טוב, אני רואה שאין, אז תודה רבה, חג שמח, שלום, תודה. Recording. There's a pheromone trying to figure it out. Keanu has been killed. And Dietrich says they're arrested for the murder. Well, what's up, some bad blood? There's something else that you should know. Dennis and Jack. Their marriage. A shock.
sneak through the fire escape. On the waterfront, Marlon Brando, great film. Even nicked a bag of raspberry ruffles to take in. Her favourite. If you cared about her so much, would you cause her so much pain? Marriage has its ups and downs. You should know that. That's what you said. You're going to make her painful, she does. What kind of husband does that? I didn't mean it. I was angry. You were angry a lot. I know what she said. What I final words were. Sure, one of them. Yeah. She said she was fighting me through. But you know, I've never seen her so at peace in all the time I've known her. So whatever